מדינת ישראל והחדשנות הישראלית קיבלו כאן במה מרכזית כמו שמעולם לא ניתנה למדינת ישראל באף מדינה ערבית. אוכל כשר, הבטחה 24/7, חיוכים, אפילו אלכוהול, שממנו נהנו כמה מאות טובות של ישראלים שהגיעו לתערוכה. יזמים, מנהלים, משקיעים, אבל אלה עדיין רק גישושים. אלה שבאו כבר עם חוזה השקעה מוכן לחתימה, חזרו איתו הביתה. והיו כאלה שפשוט הושיטו יד לשלום. היי דרור, בוא תראה משהו מדהים. תראה איך אני מצייר עם היד שלי. אין לך כלום ביד, נכון? זה קסם, זה סוג של קסם, אבל לא באמת. יש לי צמיד על היד, okay. הצמיד הזה נקרא מודרה. בעצם הצמיד הזה הופך את היד שלי לשלט, כאשר הצבעות הם כפתורים בשלט. אני יכול לשלוט בכל מכשיר דיגיטלי מחובר. נראה לך למשל, סוג של נטפליקס, אני יכול לעשות סווייפ רייט, עכשיו אני יכול לראות את הסרט ולשלוט בסרט. אני יכול לעשות עם האגודה, להתקדם קדימה, טאפ טו פאוז. כלומר, הדבר הזה שנמצא לך על היד קורא את האותות שרצים לך על העצבים. נכון, בדיוק. אם אני עושה אגודל, יש חתימה מסוימת. זה אצבע, זה אצבע, אגודל, אצבע, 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 וזה? אגודל, טאפ. זה אפל ווטש, לא זה המוצר. זה המוצר. מוצר הרצועה שמתחבר לאפל ווטש, והופכת אותו בעצם לממשק שאפשר לשלוט בו ביד אחת, ביד של השעון. אז אני רוצה ברשותך לפנות לטים קוק, מנכ"ל אפל. תשמע, יש לי את הטלפון של אשר דהן, טים. אם אתה מחפש אותו, דבר איתי, אני כבר אעשה לכם את החיבור, אני אדאג לך גם למחיר, הכל יהיה בסדר. אשר, תודה רבה. כמה שפחות לגעת, זה היה כמעט המוטו של התערוכה שמתנהלת באמצע הקורונה, אחת היחידות שמתקיימות בכלל בעולם.